שלום ילדים, מה שלומכם? היום יום חמישי, כף אייר תשפ"א. וזהו, ל"ג בעומר נגמר, אנחנו כבר שמחים, אנחנו מחכים ואנחנו סופרים. מתי בחג השבועות, בו' בסיוון, בחג השבועות, כשאנחנו סופרים ספירת העומר. ו-49 עושה סוויץ', 49. היום ה-49 עושה סוויץ' ל-50. בלילה זה חג השבועות, בו' בסיוון. ובו' בסיוון קיבלנו את התורה על הר סיני. אבל לפני שקיבלנו את התורה על הר סיני, אנחנו אומרים, איפה מקבלים את התורה? על איזה הר מקבלים את התורה? יש הרבה הרים, וכולם אומרים, אנחנו רוצים את התורה עלינו. וואו, כל הר אומר, אני רוצה את התורה עליי. ההר האדום אומר, אני הר אדום עם הרבה פרחים, איזה הר יפה. תורה מאלוקים על הר אדום, נה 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 נה, אני הר יפה. הר הלבן אומר, אני הר קדוש, אני כמו כהן גדול בבית מקדש. וואו, אני הר טוב, לא עם פרחים, אני קדוש. את התורה של אלוקים עליי מקבלים. ואז בא הר שחור, ההר השחור אומר, אין לי פרחים, אני לא קדוש, אני הר חזק. את התורה מקבלים עליי, על הר שחור, תורה מאלוקים. בא הר זהב אומר, לא, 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 לא על הפרחים, לא על הר קדוש, לא על הר חזק. אני הר זהב, כמו מלך, כמו מלך, את התורה מקבלים על ההר הזהב, הר שהוא כמו מלך. וואו! עליי מקבלים את התורה. ילדים, ההרים רבים, הם אומרים, נה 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 נה, אני יותר טוב. בא הר גבוה, אומר, עליי מקבלים את התורה. אני גבוה גבוה כמעט עד לשמיים. אני גבוה גבוה כמעט לעננים. כמעט עד השם, עליי מקבלים. תורה מאלוקים. ואז בהר קטן, הר בצבע חום, והוא אומר, אני לא וואו, אין לי פרחים, אני לא קדוש, אני לא חזק, אין לי צבע של זהב, אני לא גבוה, אני הר, רק הר. השם אומר, הנה הר טוב לתורה, הנה הר סיני. הוא לא אומר לה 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 לה, הוא לא אומר אני יותר טוב. הר סיני אומר, כולם טובים. תורה של השם טובה לכולם. נותנים את התורה של השם על הר שאומר, אני טוב לכולם. ובהר סיני, בו' סיוון, יש הרבה זהב ופרחים, ואת התורה מתנה מאלוקים. בואו ילדים, אנחנו נלך לראות את הסיפור. על המסך. יש לך את כל המסך בתמונה? אנחנו כבר נראה את הסיפור. אלוקים הוציא את בני ישראל ממצרים. בני ישראל הלכו במדבר. אלוקים
רצה לתת את התורה לבני ישראל במדבר. אלוקים רצה לתת את התורה לבני ישראל על הר. השם אומר, על איזה הר? כל הר אמר, אני הכי מתאים למתן תורה מאלוקים. איך אלוקים בחר את ההר שמתאים למתן תורה? בואו ונשמע. ההר האדום אמר, אני הר אדום ומיוחד. אני לא כמו כל אחד. אני יפה מכל ההרים. יש לי פרחים אדומים ויפים. לכן אני הכי מתאים למתן תורה מאלוקים. ההר האדום אומר, וואו, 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 אני יפה, יש לי פרחים. ההר הלבן אמר, אני הר לבן ומיוחד, אני לא כמו כל אחד, אני לבן וקדוש כל השנה, אני מוכן לתורה הקדושה, לכן אני הכי מתאים למתן תורה מאלוקים. ההר הלבן אומר, אני קדוש, אם אני קדוש, את התורה נותנים עליי. ההר השחור אמר, אני הר שחור ומיוחד, אני לא כמו כל אחד, אני הכי חזק בעולם, אני מוכן לתורה יותר מכולם, לכן אני הכי מתאים למתן תורה מאלוקים. הר שחור אומר, אני חזק, אני הכי טוב. ההר החום אמר, אני הר חום ומיוחד, אני לא כמו כל אחד, אני הכי גבוה מכל ההרים, אני הכי קרוב לאלוקים, לכן אני הכי מתאים למתן תורה מאלוקים. כולם אומרים נה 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 נה, אני הכי טוב. זה לא כבוד, זה לא יפה, זה לא דרך ארץ. הר הזהב אמר, אני הר זהב ומיוחד, אני לא כמו כל אחד, אני הר זהב של מלכים, אני מתאים למלך המלכים, לכן אני הכי מתאים למתן תורה מאלוקים. צבע זהב, צבע של מלך. הר סיני אמר, אני לא הכי יפה ואין לי פרחים, לא לבנים ולא אדומים, אני לא קדוש מכולם, אני לא הכי חזק בעולם, אני לא ההר הגבוה מכל ההרים, אני לא הר זהב של מלכים, אני לא הר מיוחד, אני כמו כל אחד, לכן אני הכי מתאים למתן תורה מאלוקים, כי התורה טובה לכל אדם, בכל מקום בעולם. אלוקים שמע ואמר, זה ההר הכי מתאים למתן תורה מאלוקים. אני נותן את התורה על הר סיני. בני ישראל התרחצו ולבשו בגדים נקיים ובאו לקבל תורה מאלוקים. סביב הר סיני כולם עמדו, לא זזו ולא דיברו. בשקט בשקט כולם חיכו לקבל תורה מאלוקים. ילדים, בני ישראל לובשים בגדים נקיים, מתרחצים במים, ויש שקט, שקט. שקט דממה לפני שמקבלים את התורה הקדושה. על ההר היו קול שופר. ענן אלוקים, קולות, עשן וברקים. וכולם ראו את הקולות ושמעו את הדברים של אלוקים.
אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. כך קיבלנו את עשרת הדיברות בעברית על שני לוחות הברית. ומאז אנחנו חוגגים כל שנה ושנה את חג השבועות, חג מתן תורה.